תיתן לנו עדכון קצת על לוחם הקיקבוקסינג בטורקיה, מה קרה שם בדיוק? נכון, אנחנו לא שומעים יותר מדי על התחום הזה של קיקבוקס, אבל בסופה שאחרון, לוחם ערבי ישראלי בשם לואי, התמודד בטורקיה בתחרות גביע העולם, וייצג כמובן את ישראל. הוא הגיע לשם, הגיע עד הגמר, גם זכה בטורניר במהלך כל הקרבות, הוא סבג קריאות נאצה. האוהדים הרבים שהגיעו לשם, רובם טורקים, הניפו את דגלי העיתונאית שירין אבו עקלה, יריביו לא הסכימו ללחוץ את ידו, ובכל זאת הוא זכה. הוא הצליח לזכות למרות כל גלי הארס שהוא ספג, והניף את דגל ישראל. הניף את דגל ישראל בגאווה, אפשר גם לראות את זה ממש עכשיו על המסך שלנו, ובאמת התמונה המרגשת. צריך לומר שמדובר ב... ספורטאי שהוא ערבי ישראלי. נכון, ערבי ישראלי שמאוד גאה במדינה שלו, וזה סיפורים שאנחנו כל כך רוצים לשמוע ולראות עוד, גם את הצד הזה שלהם. כל הכבוד לו. יפה מאוד, תודה דור על הדברים האלה.